טבלה חשובה, הדברה שרב כדורי, כדוע רב כדורי הבטיח כחרי שרון יבוא המשיח. כיוון שההסבר בדיוק למה מתכוון כאן למטה, באמת הפשריות, וכנראה אפשרות שאחריו, אולי עשה להגיד שמשום מה, שרק ששרון ילך לעמו, אחר, אז יבוא המשיח. מה הסיבה? אפשר לדעת, אבל תכן מאוד שלזה הוא התכוון. יכול להיות כמובן שלא התכוון שמיד יבוא. תכן שזה הרעיון שאחרי שרון יבוא, אחרי ש... מה לפני זה? כנראה, אנחנו אומרים שבכל יום הבעל יתכן שאולי צריך אז, לפני זה, יותר מאמצים. יכול להיות איך שלא יהיה, מה שנראה בטבלה, טבלה משמעותית וגם טבלה מאוד משמעותית וסטטיסטית, כפי שתראו, שהדברים שמופיעים שם כולם מינימליים, כלומר מינימליים בתורה, מרחק קטן מאוד בינות לאות ומינימלי, והמפגשים הטובים ביותר. בכל זאת, הטבלה הזאת יש בה הרבה ללמד מה באמת האמת ומה באמת ייתכן שהרב כדורי התכוון אליו. אם כן, זה מה שאנחנו רואים בטבלה. בטבלה אנחנו רואים את ההופעה המינימלית של אחר שרון. כן, אחר שרון, דרך אגב, זה מופיע בספר בראשית, וזה הדילוג המינימלי. ועוד כמה פעמים אולי, פעמים שלוש אחר שרון, אבל זה המינימלי, שזה עושה את החשיבות בעצם של טבלה, שזה מינימלי. כאן מופיע גם אריאל, והמעניין ביותר שמופיע פה, מינימלי מתשע"ד, כלומר מהשנה הזאת תשע"ד, שזה אחר שרון, זה השנה שהוא נפטר, ומה שמופיע פה, אתם רואים פה משיח, מופיע פה משיח, כן, המם של מתשע"ד זה משיח, וזה, וזאת היא הפגישה הטובה ביותר בתורה של משיח מתשע"ד, כלומר עוד פעם, משהו מאוד מעניין ומשמעותי, שבאמת, ביאת המשיח גם קשורה לעניין הזה אחר שרון. אני חושב שמופיע פה בהמשך אש תורה, מה להרמז גם אל הכוח של התורה. וגם מה שמעניין זה שכפי שהרמב"ם אומר שתמיד צריך את התשובה, ישראל נגלים אליו בתשובה, מופיע פה התשובה גם. ככה בטבלה הזאת, טבלה מעניינת, שכל הדברים כפי שאמרנו ממש מינימליים, פגישה הכי טובה וגם זה מינימלי, אבל אחד הדברים האחרים שחשובים כמובן, דרך אגב, כאן רואים את דוד, דוד כפי שמופיע בדברי הימים עם השלמות, כל דודי, כן, עם היוד, דוד, זה גם מינימלי בספר בראשית, ושני מינימלי, כל שתי אותיות, כל התורה כולה. גם זה משמעותי מאוד. והדבר החשוב ביותר שמסתכלים בטבלאות, בתורה, זה המיקום. והנה מופיענו פה המיקום, אחרי ידוע שהייתה מלחמה כביכול, מאבקים, אברהם יצחק על הבארות, כן? והבארות האלה, לפי הרמב"ן, מרמזים לבתי המקדש, מרמזים למלחמה בין פלישים, אולי פלסטינאים היום. כתבנו ספר הזה, סוף פלישתים, שהרבה ממה שקורה רמוז בדברים האלה, ובדיוק מופיע פה הבאר האחרונה, שלא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות, אז הוא קרא לשם רחובות, ואומר, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. אם כן, ממש מתאים, כן? הרחבת גבולות ישראל, כמובן, ארץ ישראל שלמה, כפי שאומרים, שרק תלויה כמובן בקיום תורה ומצוות ותשובה. כן, טבלה מאוד מעניינת ומאוד משמעותית, כפי שאמרנו, מינימליים, פגישות הכי טובות, בין התאריך משיח ואחר שעון. ככה צריך לראות את הדברים של הרב כדורי. כנראה שמשהו יתכוון משום מה שדווקא אחר שעון יבוא. אולי כפי שחשבנו ששעון היה בבחינת משיח בן יוסף, בגלל שלפי הגאון בווילנה מי שעוסק ועושה למען ישראל, בעניין ישראל, וללא ספק יותר מ-100 התנחלויות,
הוא הקים, אבל יחד עם זה גם הרס, אולי זה המיטה של משיח בן יוסף, ועכשיו זה תורו של משיח בן דוד. בכל זאת, טבלה מאוד מעניינת, טבלה חשובה מאוד, וכפי שאמרנו, מאוד משמעותית, וההופעה שלה מינימלי עם קישות הכי טובות. בכל זאת, החשוב ביותר זה שרק שמירת תורה מצוות היא תזכה אותנו למשיח, והנה עוד דוגמה מעניינת ש... אומר רבנו בחיי, כמובן כולם, מביאים את ה... או משהו כדבר, או שמשתמשים בעניין של הדילוגים, כי זה חלק מהלימוד של התורה, יסודות התורה, כפי שמביא או משהו כדבר, או שער הסירוף, אבולעפיה, הרוקח על התורה, כמובן, דילוג אותיות זה אחד מהדברים המשמעותיים, שמופיעים רק בחמישה חומשי תורה, בגלל שה... חמישה חומשי תורה עם הבלופרינט, עם התוכנה שעל פי הנברא העולם, עם אלה הכל נמצא בו, כמו שאומר גם לווילנה, ספר דיסניותא, אלה שמוצאים דילוגים בתנ״ך, הנוצרים בברית החדשה, כמו שאין לזה משמעות, אין לזה חשיבות, מספר סטטיסטי, זה כמובן מיקום אותיות ומינימלי, ומיקום כמובן כל הדברים לא שייכים לזה, כן רק בתורה הקודם הם האמת הנכונה.